אהלן, קני לי דור האלה, ואני ממשיכה עם סיפורי הכסף. ולהסיר את המסכות, והסיפור הבא הוא סיפור קצת משעשע, ועדיין הוא היה מאוד מתרגר מבחינה רגשית. סיפרתי פעם קודמת על היותי סטודנטית בארצות הברית, ושנתבקשתי בעצם לייצר עוד ערוצי הכנסה כדי לממן את הלימודים שלי ואת המלגה, רישיון לעבוד אוף קמפוס ועבודה בתור רזידנט אסיסטנט. והעבודה שמצאתי בקיץ הייתה מלצרית במסעדה. כל כך לא מתאים לי ולא תפור עליי. יש הרבה דברים שאני יכולה לעשות, אבל זה לא הייתי מציעה לעצמי בתור מסלול קריירה. ואני זוכרת זאת הייתה מסעדת סי-פוד, וככה על שפת הים, על שפת האוקיינוס, מקום מאוד מאוד יפה. והרבה פעמים אנשים לא היו באים לאכול, הם פשוט היו באים לשתות שם על כאילו דרינקס כזה. אז היה בעל ואישה, והם הזמינו סטרוברי דייקרי, ואני הולכת עם אני הולכת עם המגש, וכשאני מגיעה לשולחן שלהם אני כאילו נופלת לי הכוס, ואני שופכת את הדייקרי טוטים על הגברת המג'ונדרת. וכמובן תחושה כאילו אני מתנצלת ומצטערת ולא נעים לי ולא נוח לי, כאילו הייתה לבושה בחולצה לבנה ולכלכתי את זה. וככה כשהם מסיימים את הארוחה, את השתייה, והם עוזבים את המסעדה, השתייה לא עלתה יותר מ-15 דולר או משהו כזה, כאילו ביחד. הם השאירו לי טיפ של איזה 40 דולר. וכאילו זה היה כזה שוק, כי מצד אחד היה רצון טוב לשרת אותם, אבל הייתה שם איזושהי טעות אנוש לא מכוון, כאילו שפכתי את הזה, ובמקום שלא אקבל טיפ על השירות הגרוע שלי, קיבלתי טיפ פי ארבע, איזה פי ארבע, אני לא יודעת פי כמה, פי מאה, כאילו מה היו משלם על 15 דולר, היו משלם דולר ומשהו, כאילו פי 40. ואני זוכרת שכזה, כאילו לא היה לי נוח, כאילו אני הרגשתי שאני צריכה לשלם להם, אולי אני צריכה לקנות לחולצה חדשה, ובמקום זה, כאילו הם נתנו לי את, כאילו להרגיש, כאילו ניסו להרגיע אותי, זה היה ככה, לא משנה, לדרך הכסף להגיד הכל בסדר. שזה גם שאלה, אני לא שואלת עליהם מה הם, איך הם השתמשו בכסף שלהם, לאיזה צרכים, אבל כן, זה עורר בי הרבה אי נוחות. עכשיו, זה גם לקבל, וזה גם לקבל אחרי שעשיתי משהו שלכאורה פגע, או גרם נזק. איזה נזק? בסדר, אפשר, כן, לקנות חולצה חדשה או לשלוח את החולצה לניקוי, אבל זאת הייתה החוויה, שלמרות שעשיתי טעות, קיבלתי תגמול פי 40 ממה שמקובל, וזה שם אותי במקום מאוד מאוד לא נוח. אני תוהה במקום הזה, האם זה רק בגלל שעשיתי שם איזושהי, הייתה שם איזושהי מעידה ועשיתי שם איזושהי טעות וקיבלתי משהו שהוא לא היה באלימה ואני לא מרגישה איתו נוח, או בכלל יש להרגיש לא נוח אם לקבל תמורה מאוד מאוד גבוהה ביחס למה שציפיתי או למה שרציתי או למה שהיה מקובל. אז חומר להרגשה בעיקר, וגם למחשבה איפה זה פוגש אותנו. זהו, סיפור קצר להפעם, ונתראה בסיפור הבא.